שמתם לב למבול הזה שמגיע כל שנה בחודש נובמבר? מבול המבצעים ההיסטריים על שלל מוצרים ובראשם בגדים. הרים של מבצעים על בגדים. אבל מעבר לשאלה האם הררי המבצעים האלה באמת משתלמים, רציתי להפנות את תשומת הלב להרים שמאחורי המבצעים. הרים של בגדים, מילולית, כמויות עצומות של אשפה עשויה מבד. לפי הנתונים של הפורום לאופנה בת קיימה, יש דבר כזה, בכל שנה מיוצרים ברחבי העולם כ-100 מיליארד פרטי לבוש. אבל נרכשים רק כ-80 מיליארד. וזה אומר ש-20 מיליארד בגדים פשוט הולכים כל שנה לפח עוד לפני שעזבו את החנות. וזה לא רק הבגדים עצמם. כמעט 40% מהזיהום הפלסטי בעולם מגיע מסיבים מיקרופלסטיים שמיוצרים עבור הבגדים שלנו. וכדי לשים את זה בפרופורציות, רק זיהום הפלסטיק הימי עולה לכלכלת העולם 2.5 טריליון דולר בשנה. זה אומר שהזיהום מהסיבים שמיוצרים עבור הבגדים שלנו עולה לנו 1.5 טריליון דולר בשנה. עם התחזקות הקניות ברשת, גם עולם האריזות לתעשיית האופנה מתגברת. כמות הפחמן הדו-חמצני שנפלט כתוצאה מייצור האריזות האלה שווה לזו שפולטים 4 מיליארד ו-700 מיליון כלי רכב בשנה. זה המון. וזה בלי להזכיר את הזיהום שנוצר מהעובדה שאנחנו צריכים להוביל את הבגדים האלה מהמפעלים אל מרכזי השילוח ומשם אל הארונות שלנו. ככל שאנחנו קונים יותר ולובשים פחות, ככה גם יותר בגדים נזרקים לפח מבלי שלבשנו אותם. וגם אם את הבגד שלכם דווקא תרמתם, אז שתדעו שרק שליש מכל הבגדים שמועברים לתרומה, מגיעים בסוף למי שזקוקים להם. כל השאר מגיעים, ניחשתם נכון, לפח. אבל יש גם חדשות טובות, אפשר לנסות ולהוביל טרנדים. חברות בסוף מונעות משורת הרווח שלהן, ואם מספיק מהצרכנים יבהירו להן שהדרך לקנייה בחנות שלהן עוברת בייצור ירוק יותר, הן יהיו חייבות להצטרף לטרנד. ויש כבר כמה חברות שהבינו את זה והתחילו לפעול. ענקית האופנה השוודית, H&M למשל, התחילה בשנים האחרונות לקרוא ללקוחות שלה להביא לחנויות שלה בגדים ישנים, ואפילו לקבל עליהם כסף, כדי שהחברה תוכל למחזר את הבדים האלה. היום H&M משתמשת בערך ב-20% כותנה ממוחזרת לייצור ג'ינסים, שהיעד שהציבה לעצמה לשנים הבאות הוא להגיע ל-57% כותנה ממוחזרת. ורק בשביל שתבינו כמה זה משמעותי, בשביל ג'ינס אחד צריך בערך 3,200 ליטר מים, שזה 12,000 כוסות מים. 55% מהמים האלה נדרשים בשביל גידול הכותנה, 40% הם בשביל השימוש הממוצע, או במילים אחרות, כביסה. זה אומר שאפשר לחסוך 6,600 כוסות מים רק אם נמחזר את הכותנה. גם אופנת העילית מיישרת קו, בית האופנה היוקרתי שנל הנפיק בחודש שעבר אגרות חוב ירוקות בסכום של 700 מיליון דולר. המשמעות היא ששנל הציבה לעצמה ולמשקיעים שלה יעדים לשימוש באנרגיות מתחדשות ולהפחתת פליטת גזי חממה ל5-10 השנים הקרובות. ואם היא לא תעמוד ביעדים האלה, היא התחייבה להחזיר כסף למשקיעים. וגם אנחנו יכולות ויכולים לקחת חלק בהפיכת שוק האופנה למזהם פחות. זה מתחיל מזה שלא נלחץ על הפרסומת הזאת לחולצה ב-9,000% הנחה.